בפרקים הקודמים של השמינייה. אסיה, מה את עושה פה? מה אתה עושה פה? מה את מתעסקת בדברים של אבא שלי? ניני, יש דברים שהוא השאיר לי לטפל בהם? באמת? מה חשבת, שאני אכנס לפה סתם? למה שלא תבוא אליי? עם כל הכבוד למסעדה שלך, אין על הבולונז שלי. בולונז? אני מת על בולונז. הכל בסדר? כן. אני מקווה לפחות שהיא יפה. מי? זאת שאני משלמת עליה את כל ה-SMS'ים האלה. זה בשבילך. תודה. זה ממש נחמד מצדך. שטויות. את הכנת את האוכל והכל. תגיד, מי שמעו שאני הולך? מה? מחר מגיעה לארץ, באופן מפתיע צריך להגיד, אחת התורמות של הפרויקט. אין לנו שמץ של מושג למה משמש הרכיב המסתורי שאבנר שם ב-LSR. Hello. You know, this is a lot of money. You can count on me. I truly hope so. אל תגיד לי, רק אל תגיד לי שהשארת לה את הקלטת. תראה, היא רצתה לראות זה שוב, ועם כל ההתלהבות שלה, ומה רצית שאני אגיד? להגיד לא. מצוין. אני מחזיק בידיי את התרומה הגדולה ביותר שניתנה למדינה בשנים האחרונות, מתוך אמונה ולמען עתיד ילדינו. אני רוצה להזמין את מי שבזכותה אני עומד כאן הערב. איה, מה אתה רוצה? תראי. זה לא יכול להיות. אני לא מאמינה. מה יש לכם אתם? זאת... זאת אימא שלנו. מאיה? יונתן, איך גדלתם? טוב, נו, מה אתם יושבים שם? בואו תתנו חיבוק לאמא שלכם. אימא? זה אימא, איה, זאת לילי, אימא של מאיה ויונתן. יונתן, איזו אימא לא תזהה את הילדים שלה? כבר 7 שנים שאני מחכה לרגע הזה. נראה לך שאני לא אזהה אתכם? איזה יפים אתם. מה את עושה פה? סליחה? מה, סליחה? מה את עושה פה? זה קצת מוזר, את לא חושבת? מה מוזר? זה מוזר שאת שואלת אותי מה אני עושה פה. איך שאני רואה את זה, זו אני שצריכה לשאול אותך. הרי זה הבית שלי. מאיה ויונתן הם הילדים שלי. קוראים לי איה עכשיו. איה? אז זה השם שאבא החליף לך. ואתה, יונתן? איזה שם הוא הדביק לך? ניני. איה וניני. מה יש להגיד? לגמרי לא פשוט מה שעמוס הכריח אתכם לעבור. לילי, כן? לילי? מה את חושבת שאת עושה פה? אני הסברתי לך, זה הבית שלי. את קשת תפיסה או משהו? מה לעזאזל את רוצה? מה אני רוצה, את שואלת? כן. מה אני רוצה? אני אגיד לך מה אני רוצה. אני רוצה מגבת נקייה, כי אני מתה להתקלח, עבר על היום ממש ממש קשה. אז תשימי לי באמבטיה, אוקיי? אני אתמקם בינתיים בחדר. אוי, ואם לא קשה לך, אז תכיני לי איזה קפה על הדרך. בוא נעצה מהשוק, זאת רק אני. רותם? ברור, למה חשבת שזה? ידעתי כל הזמן שזאת את. בטח. טוב, למה קראת לי? תשמע, כולם מסביב, מה זה התחרפנו בזמן האחרון, וחשבתי שרק אתה יכול לעזור לי. אני? איך? מה אתה יודע על התוכנית של אבא שלי ואמא שלך? מה את שואלת אותי? אני באתי לפה כי חשבתי שאת יודעת. אני יודעת שיש פה משהו דפוק. מתחילת הלימודים כולם מתנהגים פה, מה זה מוזר? מוזר? כאילו, אבא שלי ואח שלי נכנסים לאיזה פרויקט עם אמא שלך, ואף אחד לא מספר לאף אחד שום דבר? זה לא מוזר, זה פשוט סודי. כן? אז תדע לך שאני ראיתי הרבה יותר דברים מוזרים, ואם הייתי מספרת לך אותם, היית חושב שאני משוגעת. אני לא צוחקת איתך, בן. זה רציני, וחייבים לעשות משהו בקשר לזה. דיווח
דיווח נוסף ממסיבת העיתונאים המפתיעה בחדשות 10 ולשאר החדשות בהרחבה. משרד החינוך והרשויות המקומיות החלו לשלוח הבוקר מכתבי פיטורים לכ-2,500 מורים ברחבי. אני חייב לדבר איתך דחוף. בהול, אקספרס. ברגע שתשמע את ההודעה תחזור אליי. זה אבנר. זה דחוף. שבסופה הוחלט לשלוח את המכתבים. פעוט בן שנתיים נמצא אמש משוטט ברחובות באר שבע לבדו, לאחר שנשאלו זה מדהים. זה הספגטי הכי טעים שאני אכלתי בחיים שלי. רוצה עוד? לא, די. כבר חיסלתי 2 צלחות. 3. סתם, יש. די. טוב, אם את מתעקשת. לא חשבתי שזה יהיה כזה כיף להאכיל אותך. אתה כזה רזה, זה ממש מפתיע, התיאבון הזה שלך. אני מקווה שאני לא עושה לעצמי בושות. לא, זה דווקא נחמד. פשוט מאז שבאתי לפה, הארוחה הכי רצינית שהצלחתי להפיק הייתה פיצה במיקרו. אני מכירה את זה. האמת היא, בזמן האחרון זה די מה שאוכלים פה, מרוב העבודה, אין לי כל כך זמן. אז תגיד, מאיפה אתה בעצם? מאיפה לא? אני חושב שבשנים האחרונות לא הייתי יותר מחצי שנה במקום אחד. אני למדתי במכללה בצפון, ומשם נדדתי בין כל מיני קיבוצים, ערים קטנות, עיירות פיתוח, כל מיני מקומות. קצת בצפון וקצת בדרום. בקצוות. וואלה. זו פעם ראשונה שאני במרכז. מה, זה מין עניין עקרוני כזה? לא יודע, ככה יצא. האמת, תמיד אמרתי לעצמי שאם כבר להיות מורה, אז יותר במקומות שזקוקים לי. הופה, אם הייתי יודעת שאני מאכילה אידיאליסט. אני משתדל. למרות שככה, בזמן האחרון, יותר בא לי להשתקע במקום אחד. וואלה. ואת מה? אל תגידי שאת לא אידיאליסטית. קצת. עזוב, אני בהוראה רק בשביל הכסף. סתם. האמת היא שאני פשוט מתה על ילדים. זה כיף, אה? כן. תמיד חשבתי שיהיו לי 4. רציתי 4 בנות, עם קוקיות ושמלות וכל הבלגן. בסוף יצא לי 1, בן. הוא ילד מדהים, באמת. למרות שכרגע אני חמה עליו. אתה קולט שלפני רבע שעה הוא שלח לי אס.אם.אס שלא בא לו על ארוחת ערב והוא לא יגיע? הוא לא יודע מה הוא מפסיד. תערבתי איתך שהוא יורד על איזו פיצה עכשיו. לא נורא. ככה יש עוד בשבילי. בבקשה. הבוקר הותרו פני המשפחה. ערב טוב. הלו? אבנר? הלו? נו, ראית? ראיתי. פתחנו את המהדורה ב3 ערוצים. תגיד, אתה קולט מה קרה כאן הערב? אנחנו חייבים להיפגש עכשיו. עכשיו? מה כל כך דחוף? תקשיב לי, יאיר, ותקשיב טוב. יש לי משהו מאוד מאוד לא נעים לספר לך. זה לא לטלפון וזה כן דחוף. אז אם תתפנה לרגע מהיחצנות שלך... אבנר, תקשיב לי, זה אחד הרגעים היותר גדולים בקריירה שלי. אז תעשה לי טובה ותן לי פתור הערב מהדרמות שלך. ניפגש מחר בבוקר, אני חושב שאני פנוי לפחות עד 9. אני מחכה לך בכיתה בעוד חצי שעה. עזוב אותך משטויות. יש לי עכשיו פגישה עם מני, היועץ התקשורתי שלי. יאיר, זה לא יכול לחכות! שמע, אתה מתחיל להדאיג אותי, אתה נשמע לי רציני. אני מחכה לך בכיתה. אז מה נעשה? נאחד כוחות ונגלה סוף סוף מה קורה פה. אני לא יודע, אני צריך לשאול את אמא שלי. מה פתאום? שלא תעז, מה, אתה גנוב לגמרי? מה? אתה לא מבין שחלק מהעניין הזה? תקשיב לי, אסור שהיא תדע שדיברת איתי. אבל אם היא חלק מכל העניין, היא תוכל לעזור לנו. אסור לסמוך על זה. בטח לא עד שנדע מה קורה פה. עזוב, בן, כנראה שזה גדול עליך. אני בכלל לא יודעת מה חשבתי. תחזור לאמא שלך, בטח דואגת. רגע, רותם. עזוב, בן, עזוב, ביי. אל תדאגו, אני כאן ואני אשמור עליכם. כל עוד אני פה, הכל יהיה בסדר. טוב שלפחות את הקרמיקה באמבטיה הוא לא החליף. אתה בייביסיטר, נכון? אוסטרליה? אסיה, ואני גרה פה עם איה וניני. אז אסיה, לא שאני מזלזלת בעבודה שלך, אבל אני לא ראיתי את הילדים שלי כבר המון זמן, ויש לנו כל כך הרבה על מה לדבר, אז אם לא אכפת לך, אנחנו צריכים קצת זמן איכות. רק 3. תשכחי מזה. אם את רוצה לדבר איתם, את יכולה לדבר איתם לפניי. תגידי, לא חבל שנתחיל ככה? שום דבר לא מתחיל ככה. מה יאללה? סליחה, יאללה. אכפת לך לבקש מהבייביסיטר שתשאיר אותנו קצת לבד? בכל זאת, לא ראיתי אתכם כבר... 7 שנים. כן.
אז מה את אומרת, חמודה? ניני, גם אתה רוצה שאני אשאיר אתכם לבד? אוקיי, זה בסדר. אני בחדר שלי. תקראו לי אם תצטרכו משהו, טוב? תודה לך. אתם זוכרים אותי בכלל? אני חושבת שאני זוכרת את העיניים שלך. ואתה, ניני? שום דבר? מה, אתה רוצה להגיד לי שכבר שכחת את אמא שלך? אני לא חושב שלך יש זכות לדבר על לשכוח. מה נזכרת בנו בכלל? ניני, בשביל להיזכר צריך קודם לשכוח. ואני אף פעם לא שכחתי אתכם. אני כבר 7 שנים מחכה לרגע הזה, שאני אוכל לספר לכם באמת מה קרה. תשמעי, אם אי פעם תפסיקי להיות מורה, את פשוט יכולה לפתוח מסעדה. זה היה טעים בטירוף. די תמשיך. די או להמשיך? ברור שלהמשיך. זה היה יוצא מהכלל. טוב, עם מחמאות כאלה, אני אצטרך להזמין אותך כל יום לאכול פה. תיזהרי, אני אבוא. בסוף לא הספקנו לדבר על עבודה. אז כנראה שלא תהיה ברירה. נצטרך להיפגש שוב. אם זה בסדר מצדך. אני אשמח. התגעגעתי אלייך. יש לנו איזה בעיה קטנה שתעזרי לנו לפתור. אבל קודם כל אני צריך שתנפנפי את החנונצ'יק. טוב. אז איפה היינו? אני מצטערת, אני ממש עייפה. אז נתראה, כן? כן. את לא רוצה שאני אעזור לך עם הכלים לפני שאני הולך? לא, אני ממש עייפה. היי. היי. אם אני אשאר עוד מקרוני, אני רעב ומת. קח לך לבד. טוב, אז אני הולך. היה לי ערב מקסים. וגם טעים. לילה טוב. טוב, אני הולך. ילדה טובה, דגנית. עכשיו לעניין לשמו התקשרתי. אבנר מסתיר משהו מאוד חשוב ממך וממני. יש משהו במכשירים שהוא הביא לכיתה על השמינייה שלך. משהו מסתורי, משהו מסוכן. אני צריך שתבררי מה הוא שם שם בדיוק. את חייבת לברר את זה איתו באופן אישי. את חייבת לברר את זה עד מחר בבוקר. דגים לא מדברים. מי זה היה? מי היה מי? זה היה דדי. לא, מי זה היה בטלפון? איזה טלפון בראש שלך? עכשיו, הרגע בטלפון, מי זה היה? אני באמצע, מה עובר עלייך? סיימת שיעורים? זה חשוב. לעשות כל יום שיעורי בית זה חשוב מאוד. לפעמים... טוב, אתם יודעים איך זה, אתם כבר גדולים. לפעמים האהבה בין בני זוג נגמרת. הם כל הזמן רבים, לא מסתדרים. אין ברירה, הם צריכים להיפרד. אתם מבינים? אז זהו. אבא שלכם ואני הבנו שאנחנו לא יכולים לחיות ביחד. אבל הוא כבר היה אז מדען מצליח, מפורסם בכל העולם. ואני, מה אני הייתי? הייתי אימא צעירה. בלי השכלה, בלי כלום. וכשהחלטנו שאנחנו נפרדים, אז הוא הבהיר לי שהוא לא יוותר עליכם. אבל אתם חייבים להאמין לי שאני רציתי אתכם. אני רק ידעתי שלצאת נגדו למלחמה יהיה בלתי אפשרי. הוא היה יותר חזק ממני, יותר עשיר, יותר משכיל. מה גם שמי שסובל מזה הכי הרבה זה אתם. החלטתי שאני צריכה לוותר, שאני צריכה ללכת. זאת הייתה ההחלטה הכי קשה שלקחתי בחיים שלי, וגם הכי גרועה. אבל למה לא התקשרת לפעמים?
אנחנו אפילו לא ידענו אם את חיה או מתה. אני פחדתי. ממה פחדת בדיוק? ממה לא? פחדתי מאבא שלכם, פחדתי מהכעס שלכם, פחדתי מהכל, מכולם. לא ידעתי איך תקבלו את זה שפתאום אני מתחרטת, אני רוצה לחזור. אבל אנחנו הילדים שלך, איך יכולת פשוט לקום וללכת? אני יכולתי להישאר ולהילחם, אבל אני ידעתי שאני אפסיד בקרב, ושכולם יסבלו הרבה יותר. זה לא כל כך הייתה לי ברירה. אבל... אתם רואים את זה? אלה הצמידים ששמו אליכם ברגע שיצאתם מהבטן שלי. 2 תינוקות מושלמים. אני יודעת שאני עשיתי טעות נוראית שאני עזבתי אתכם, אבל בכל מקום שאני הלכתי וכל מה שאני עשיתי, הצמידים האלה היו איתי. הלו. הלו, רותם? זה בן, תקשיבי. בקשר למה שדיברנו בקודם, נראה לי שאת צודקת. ברור. תפגשתם מחר בכניסה לבית ספר. ומה נעשה? מה נעשה? נתחיל בחקירה? אוקיי. אבל בן. מה? אף מילה לאמא שלך, כן? כן. טוב, תכבד. אסור שידעו שאנחנו פה. בסדר, אבנר, באתי, אבל אני לא מוכן להשתתף במשחק הזה. יאיר. אפ, עכשיו אני מדבר, אתה מקשיב. אתה יצאת משליטה. אני חשבתי על זה, חופש, זה מה שאתה צריך. העבודה הזאת עושה לך לא טוב על העצבים. קח לך סוף שבוע בבודרום, עליי, טוב? סיימת כבר, כן. כבוד השר? בינתיים. אז תרשה לי לשאול אותך רק שאלה אחת. כן. התורמת הזאת שלך, מאיפה בדיוק אתה מכיר אותה? אז זהו. אז ככה הגעתי לארצות הברית. בלי כלום. עם תיק קטן, כמה בגדים. בלי כסף, בלי מקצוע, בלי ילדים שלי. אבל עם החלטה נחושה להחזיר אתכם אליי. וזהו, בהתחלה פשוט שרדתי. חייתי מכלום, אני אפילו לא יודעת איך. אבל לאט לאט אני הבנתי שאני לא כל כך חלשה כמו שהרגילו אותי לחשוב. התחלתי לעבוד. התחלתי לגלגל עסקים, ואני לא יודעת מה זה היה, אם זה היה יותר מזל, או שכל, או אמביציה, או שילוב של כולם, אבל הלך לי. התחלתי מעסקים קטנים, שפשוט גדלו וגדלו וגדלו. ואז העסקים שלה כל כך גדלו, שתוך 2-3 היא הפכה לאישה מאוד מאוד עשירה, והיא בנתה את עצמה לבד, מאפס. איך? היא קנתה בהלוואות כל מיני שטחים שאף אחד לא רצה. את השטחים האלה היא הפכה לחניונים. אחר כך היא קנתה את כל הבניינים שמסביב. מהון להון, היום חצי מיאמי שלה. אני נתקלתי במקרה בסיור שערכתי לפני כמה חודשים בסוכנות. ומי פנה למי? מה זאת אומרת, מי פנה למי? אתה פנית אליה, או שהיא פנתה אליך? היא אליי, אני חושב. כבוד השר, הגברת הזאת היא לא מי שאתה חושב שהיא. מה זאת אומרת? למה אתה מתכוון, אבנר? תדעו לכם שאתם כל הזמן הייתם בלב שלי. שלא היה רגע אחד שלא חשבתי איפה אתם, מה אתם עושים. זהו, וכששמעתי על אבא, על האסון שקרה לו, אז פשוט עליתי על הטיסה הראשונה לארץ, בשביל להיות כאן איתכם. וזהו. הנה אני. פה עם 2 התאומים שלי. ואני לא מאמינה. אני אגיד לך מי זאת הגברת המכובדת הזאת שקיבלת ממנה כסף וחשפת בפניה את הפרויקט. זוהי לילי דביר, אשתו של עמוס דביר, מי שהיה שותף שלי. זה שנפטר. כשהניסוי שלנו בגלי הלמדה נכשל לפני 7 שנים, היא קמה, ארזה מזוודה ועזבה את עמוס ואת 2 הילדים שלה שהיו בני 3. טוב, זה אולי לא הכי מוסרי, אבל אני בטוח שהיו לה סיבות לזה. תראה, אני לא יודע בדיוק מה קרה שם. אני רק יודע שעמוס תמיד האשים אותה בכישלון הניסוי. רגע, אני לא מבין משהו. אני חשבתי שהיה איתכם מדען שלישי, זה שבכלא. רוברטו. זה לא הוא שהרס לכם את הניסוי? כן, זה הוא. אבל הוא עבד עם עוד מישהו. מישהי. עם לילי?
אתה חייב להאמין לי, יאיר, האישה הזאת מסוכנת מאוד. אני לא מבין, אני לא מבין. אני מכיר אותה. אין לי מושג מה היא מתכננת, אבל אני בטוח שזה לא יכול להיות משהו חיובי. מה זה? בוקר טוב, אסיה. לא, אני פשוט חסכתי לך את הטרחה שבאריזה, אז את תמצאי את כל הדברים שלך מקופלים כאן נורא יפה. וזה על הזמן ששהית פה וטיפלת בילדים שלי. את תמצאי כאן מספיק כסף על העבודה שלך ועוד משהו. קטן. מה? משהו קטן אקסטרה. ובאמת, תודה. אני מצטערת, לילי, אני לא כאן בשביל הכסף, אני כאן בשביל לשמור על הילדים. אוקיי, והם כבר לא צריכים אותך. זה עמוס שכר אותי, לא את. תראי, אסיה, ההתעקשות שלך באמת מעוררת הערצה, אבל ממש מיותרת. זה הבית שלי, ואני ממש לא זקוקה לשירותי שמרטפות. תשכחי מזה, לילי. אסיה! מה זה כל הרעש הזה? שום דבר, חמודה. אמא שלכם מגרשת אותי מפה. מה? אבל למה? יופי, כל הכבוד, אסיה, להשתמש בילדים. מזלך שהם לא יודעים הכל, אה? מה כבר אנחנו לא יודעים? מעניין כמה הם יהיו קשורים אלייך כשהם ידעו את האמת. איזה אמת? נו, מה את אומרת? אולי הגיע הזמן לחשוף את השקר שלך? אולי הגיע הזמן לגלות לילדים שלי, שכבר סבלו מספיק, שהמרי פופינס שלהם היא לא בדיוק מי שהם חשבו שהיא. אסיה? אני ממש מצטערת, ילדים, אבל לא אבא שלכם שלח את אסיה לכאן. מה זאת אומרת? מה? מה זה? זה אנחנו בבית ספר. נו, אסיה, תגידי להם. תגידי להם שהאנשים ששלחו אותך לכאן הם בדיוק אותם אנשים שאת כביכול שומרת עלינו מהם. אסיה, זה נכון מה שהיא אומרת?